פרשת תצווה כבר נכנסת יותר פנימה, לא לגמרי לעבודות, אלא לכהנים. שאחרי זה, אמנם פה בפרשה כבר מבואר מעט מן הקורבנות, אבל פירוטי כל הדינים שבקורבנות זה ספר ויקרא שעוסק בקורבנות. אבל פה מתחילים גם לדבר כבר על עבודת הקורבנות. אבל בהקשר של קידוש המשכן והכהנים. כן, אז הפרשה הזאת היא עוסקת בעיקר בבחירה של הכהנים, בבגדי הכהונה. ואחרי זה בקידוש גם של הכהנים וגם של המשכן בכללותו. כן, אז הכהנים הם אלו שמפורטים כאן בפרשה, שלפי הרמב"ן כל הפרשיות תרומת תצווה שהן קודמות למעשה העגל שמבואר בכתיסה, הם דברים שמשה הצטווה עליהם ב-40 הימים שמשה עלה להר לאחר מעמד הר סיני, ובהר משה גם הצטווה כמו שהוא קיבל את כל המצוות, הוא הצטווה בפרשיות הללו שכללו את הקמת המשכן, וכולל, הם כללו גם חלק מהקמת המשכן, גם היה כלול בבחירה של הכהנים. ואתה אקרב אליך את אהרון אחיך ואת בניו איתו מתוך בני ישראל לכהנו לי. כלומר שכבר הקדוש ברוך הוא כבר קבע שעם כל זה שיש קדושת ישראל בכללותה, יש שבט לוי, יש, חז"ל אומרים שעד שנבנה המשכן העבודה הייתה בבכורות, אבל משנבנה המשכן העבודה התחילה בכהנים. כלומר נבחר אהרון שהוא יהיה אהרון ובניו וצאצאיו אחריו, הם יהיו אלו שיעבדו את עבודת המשכן. שזה מתבאר יותר, הבחירה הזאת היא פה נאמרת, אבל היא מתבארת בפרשת קורח, שקורח ערער בעצם על הבחירה הזאת של אהרון, של הכהונה מתוך כל ישראל, שהם היחידים שיוכלו להיכנס ולעבוד. כן, אבל פה כבר מן השמיים, כבר הקדוש ברוך הוא, כמו שהוא בחר את המציאות הזאת שיהיה משכן ויש עבודת המשכן ותהיה בו השראת השכינה, גם בזה נקבע שהמשכן שכלול בו עבודת המשכן שדורשת אנשים בעלי מעלה שהם אלו שכל עניינם הוא איך לעבוד את עבודת המשכן, יהיה על ידי הכהנים. כן, אז הבחירה זה בחירה שלי מורכבת מדרגה לדרגה. יש בחירת ישראל, יש בחירת הלוויים, יש בחירת הכהנים, למרות שפה זה לא מבואר הבחירה של הכהנים מתוך שבט לוי. זה מתואר, אומנם בספר במדבר מתואר הבחירה הזאת. כן, אבל פה התורה כבר מדברת איתנו על העובדה הזאת שתקרב את אהרון מתוך בני ישראל לכהנו לי. וכנ"ל בהמשך, וזה הדבר שתעשה להם, לקדש אותם לכהן לי. כלומר, יש את הבחירה, ואחרי זה יש גם את העבודה שעניינה איך להכיל עליהם את הקדושה הזאת. כלומר, המציאות של מעמד הכהונה הוא בחירה, השם בוחר בהם, אבל עדיין זקוקים לאיזושהי פעולות כדי שהקדושה הזאת תופיע בפועל, וזה מה שהתורה מתארת על ידי בגדי הכהונה ועל ידי העבודה שהיא כל מטרתה של שבעת ימי המילואים. כל מטרתם הוא איך לממש את הבחירה הזאת שהמשמעות שלה להכיל על הכהנים חלות חדשה, שעכשיו הם לא ישראל, עכשיו הם כהנים, וכהנים זה מדרגה אחרת, זה בקידשתו, יש לו בחינה שהוא נבדל מישראל עם מצוות מיוחדות, עם אישיות מיוחדת, זה מציאות נבדלת, נעלה, שהוא צבא השם.
אז זה מה שעוסקת בזה הפרשה שלנו. כן, אנחנו רואים פה שיש פה את הבחירה, כמו שאמרנו, בהקרב אליך. יש פה הדגש גדול מאוד על הבגדים. התורה, הפרשה עוסקת רבות בבגדים, כאשר בעיקרם היא עוסקת בבגדי הכהן הגדול. שמונה בגדי הכהן הגדול, שזה חושן ואפוד ומעיל וכותונת, תשבץ, מצנפת ואבנת. כן, יש פה פירוט גדול מאוד, כמו שהתורה מפרטת בפרשת תרומה את כל הכלים שבמקדש, בפרטי פרטים, במידות, בעשייה, בכל דבר ודבר. כך התורה פה מפרטת מאוד את בגדי הכהן הגדול. אנחנו ודאי מבינים שהמציאות הזאת של בגדי הכהן הגדול היא מציאות עילאית. כלומר, זה לא רק איזושהי מציאות של בגדים יפים, בגדים נעלים, אלא זאת מציאות עליונה. כלומר, זה שהקדוש ברוך הוא מפרט ומתאר לנו פה את כל בגדי הכהן הגדול בדקדוק, ודאי זה מלמד אותנו שהבגדים הללו במשמעות הזאת של של מציאות המשכן היא מציאות עליונה. כן, פה הרבן מדבר, מה שהפתיחה של ועשית בגדו של אהרון אחיך לכבוד ולתפארת. מה זה לכבוד ולתפארת הזה? הרבן כאן מעריך בבחינה הזאת של זה, שיהיה נכבד ומפואר במלבושים נכבדים ומפוארים. אלה בגדים לבושי מלכות הם. כמו שזה ביטוי למלך. כן, הוא נכנס לפרטים שכל בגד פה זה בגד של שמבטא מלכות. ובהמשך הוא כותב, ועל דרך האמת, שזה הניסטר של הרמב"ן, לכבוד ולתפארת יאמר שיעשו בגדו של אהרון לשרת בהם, לא רק מצד אהרון, לכבוד השם השוכן בתוכם ולתפארת עוזם. כלומר, לכבוד ולתפארת זה לא רק שהבגדים יפארו ויכבדו את אהרון ויתנו לו מעמד של מלכות, אלא כל הבגדים הם ביטוי לעובדה שכבוד השם שוכן, לא, לכבוד השם שוכן בתוכם. התפארת זה כנגד הקדוש ברוך הוא, שהוא תפארת עוזם. כי דכתיב תפארת עוזם הוא אתה, בית קודשנו ותפארתנו. קודשנו הוא הכבוד, תפארתנו זה תפארת ישראל, עוז ותפארת במקדשו. כן, המזבח רצונו, הכבוד בתפארתו. כן, הרמב"ן גם מוסיף שהיו הבגדים צריכים עשייה לשמן, ויתכן ויהיו צריכים גם כוונה. כלומר, כמו שיש דברים ועשו למקדש צריך לעשות לשמו, שדבר כדי שיקבל את הייחוד שלו צריך לעשות לשמו, כמו שיש לנו דינים בתפילין צריך לעשות לשמו, יש דברים שצריכים לעשות לשמו, כפור צריך לעשות את הדברים לשמו, ויתכן שיהיו צריכים גם כוונה. כלומר, לא רק לשם קדושה, אלא גם כוונה, מוסיף הרמב"ן, לרמוז על כל דבר ודבר. כלומר, לכוון שכל דבר בבגד הוא יש לו מכוון ויש לו משמעות מאוד עליונה, בפיוחד כמו שהוא אמר שזה כנגד כבוד השם וכנגד תפארת ישראל. אז צריך גם כוונה כדי שאכן הבגד יממש את הדבר הזה. כן, אז אנחנו מבינים פה ודאי שהבגדים של הכהן הגדול הם בגדים לא רק בגדים יפים, מפוארים, אלא הם בגדים שהמשמעות שלהם היא משמעות עליונה רוחנית. וכמו שאמרנו, אצל כל כהן רגיל, גם הבגדים הם גם מהותיים, אבל התורה לא מעריכה בבגדים. התורה כותבת את זה בקיצור. ולבני אהרון תעשה כותונות, ועשית להם מבניתים, ומקבועות תעשה להם, גם פה כתוב אותו דבר, לכבוד ולתפארת. כן, אבל את הבגדים של אהרון, שמונה הבגדים, התורה מאוד מפרטת. כן, אז אנחנו מבינים שכל הבגדים, הבגדים של כל כהונה הם מאוד משמעותיים, עד כדי כך שיש דין בקודשים, שכהן שעובד מחוסר בגדים, אז חייב קראת ומחלל את עבודתו. כלומר שהבגדים הם תנאי לעבודה. הגמרא לומדת את זה גם אפילו מפסוק, כשהם בגדיהם עליהם, כהונתם עליהם.
אבל פי שבאופן כללי, כמו שאמרנו, הכהנים נבחרו, וכל כהן מצד עצמותו הוא כהן, הוא קדוש בקדושת הכהונה, אבל עדיין כדי לגשת לעבוד את עבודת השם, הוא צריך, כדי שלממש, ליישם את מדרגת הכהונה שלו, הוא צריך ללבוש בגדים. כלומר, הבגדים זה לא רק איזשהו כלי לחסות את הגוף, לחסות לצניעות, אלא לבגדים, אצל כל הכהנים, זה תנאי כדי שהוא ייחשב כהן כראוי לעבודה. זה כהן אפילו רגיל, אבל כהן גדול זה לילה ולילה. זה בכלל, כמו שהתורה מפרטת פה, כהן גדול, שמונה הבגדים, זה הרבה יותר. כן, יש גם, זה קשור גם למגילת אסתר, שהגמרא אומרת, המדרש רבא מביא על הפסוק שבתחילת המגילה, ולהראות את עיקר תפארת גדולתו במשתה של אחשוורוש, אז המדרש רבא באסתר הוא מביא שהוא לבש את בגדי הכהן הגדול. דורשים תפארת תפארת, כמו שתפארת פה זה ביטוי לבגדי הכהן הגדול, אז הוא לבש בגדי הכהן הגדול. כלומר, אנחנו מבינים בהרבה דברים שהמשתה של אחשוורוש היה כאשר הוא היה בטוח שכבר זהו, נגמר עם ישראל. כבר אין בית מקדש, כבר אין סיכוי. חז"ל אומרים שהוא עשה חשבון, ועשה לפי החשבון שלו כבר עם ישראל לא ניגל, כנראה שכבר לא יגאל, ולכן הוא החשיב לעצמו שהוא יכול לקחת את התפקיד של עם ישראל. לכן הוא לוקח את בגדי הכהן הגדול, והשקוט בכלים מכלים שונים, הוא השתמש בכלים של המקדש. חז"ל אומרים כן שבשבט על כיסא מלכותו, הוא עשה כיסא כמו של שלמה. כלומר, הוא כבר החשיב את עצמו כאילו שהקדושה, האלוקות שהתגלתה בעם ישראל על ידי המלכים של ישראל ועל ידי בית המקדש, כבר עם ישראל או בגלל חטאיו או בגלל שכבר זה לא יחזור, והקדושה עברה לשושן, ועכשיו הוא עושה משתה לכבוד העניין הזה. אז בין השאר הוא לבש בגדים את בגדי הכהן הגדול, כשהוא לקח אותם נבוכדנצר, לקח אותם כשהוא כבש את ירושלים, וזה עבר אחרי זה בירושלים אחד לשני. כן, אז אנחנו מבינים שהבגדי הכהן הגדול מדרגה עליונה של קדושה, שהוא חשב שזה כבר עובר אליו. יש גמרא גם שאומרת על בגדי הכהן הגדול, גמרא בערכין בדף ט"ז, שמביאה שמעבר למה שהרמב"ן אמר, שבגדי הכהן הגדול הם בסיס לכבוד ולתפארת של האלוקות, אז בגדי הכהן הגדול מכפרים. כן, בערך הנה הגמרא אומרת, למה נשמחה פרשת בגדי כהונה לפרשת קורבנות? הכוונה פרשת קורבנות, פרשה שבהמשך פרשת תצווה מופיע פרשת המילואים, שזה קורבנות. למה נשמחה בגדי כהונה, מה שהתורה מפרט בתחילת פרשת תצווה? לומר לך מה הקורבנות מחפרים, אף בגדי כהונה מחפרים. קטונת מחפרת על שפיכות דמים. דכתיב התבילו את הקטונת בדם. מכנסיים מחפרים על גילוי עריות. דכתיב הסלעים מכסי בד לחסות פטר ערווה. מצטפת מחפרת על גלסי הרוח. יבוא דבר שבגובה ויחפר על מעשה גובה. רבנת מחפרת על ערעור הלב. חושן מחפר על הדינים, אפוד מחפר על עבודה זרה, מעיל מחפר על לשון הרע, ציס מחפר על מעשה עזי פנים. כן, אנחנו רואים שכל בגד ובגד היה לו כפרה, כלומר שהכהן הגדול לבש את זה, אז זה לא רק היה לבישה שהיא הייתה התנאי לעבודה של הכהן הגדול, שבלי, אם חסר לו אחד מהבגדים אז הוא, אז זה חסר בכהונתו, אלא הבגדים של הכהן הגדול שלבש את זה, זה היה בשביל לכפר על כלל ישראל. כלומר, זה לא רק לכפר רק על עצמו, אלא הכהן הגדול שיש לו השפעה ואחריות על כלל ישראל, כמו שכל הקורבנות שהוא מקריב בתמידים ומוספים זה לשם כלל ישראל. ככה אפילו הלבישה עצמה של הבגדים, גם בלי שעוד הוא עבד עבודה, לבישת הבגדים על ידי הכהן הגדול שהיה מצווה ללבוש כל יום את שמונה הבגדים, גם אם הוא לא עובד, הוא מצווה ללבוש את כל הבגדים, הייתה מכפרת על כל מיני חטאים שישראל עושים
חטאים כמו שהגמרא פה מפרטת, כל מיני חטאים כלליים. כן, אז אנחנו מבינים פה שוודאי שבגדי הכהן הגדול זה בגדים שהקדושה שבהם היא עליונה, היא מהותית. כן, יש גם בבגדים את הנושא של חושן משפט של ההורים והתאומים, שרשי הסביר פה שרשי בתורה כתב למה זה חושן משפט? זה על החושן. אז הוא מדבר כאן שגם מחפר על קלקול הדינים. מחפר על קלקול הדין. דבר אחר, משפט, מברר דבריו והבטחתו אמת. רש"י מביא שהמשפט משמש שלוש לשונות: טענות של בעלי הדינים, גמר הדין ועונש הדין. וזה, המשפט שכתוב פה בחושן משפט, לשון ברור דברים, שזה קשור לא, אולי לבירור של הטענות, אולי גמר הדין, שמברר מפרש את דבריו. אבל בין השאר, מה שמסייע על הדברים זה גם ההורים והתאומים. מה זה ההורים והתאומים האלה? כן, אז רש"י מביא, כתוב ונתת על החושן, את ההורים ואת התאומים. והיו הלב ארון בבואו לפני השם, ונעשה ארון ותשפט בני ישראל, הליבו לפני השם תמיד. אז רש"י כבר מביא שמה זה ההורים והתאומים? הוא כתב שם מפורש שהיה נותנו בתוך כפלי החושן, שעל ידו הוא מאיר דבריו ומתמם את דבריו. זה אומר את הגמרא ביומא. אבל אומר רש"י, אני חושב שזה מחלוקת בין רש"י והרמב״ם, בין הרמב״ם והרמב״ן, שבמקדש שני היה החושן שאי אפשר לכהן גדול להיות מחוסר בגדים. אבל אותו השם, מקדש שני היה חסר חמישה דברים, שכינה ואש מן השמיים, וגם אורים ותומים לא היה. אבל אותו השם לא היה בתוכו. אבל מה זה אורים ותומים? אז הרמב"ן מעריך בזה, ואומר שהאורים והתומים הם גם לא נעשו על ידי האומנים. כתוב, לא כתוב לעשות. הם לא חלק ממצוות העשייה. כתוב ונתת אל חושן המשפט את ההורים ותתומים, לא ציווה אותו בעשייתם. משמע שכאילו יש לו הורים ותומים, אלא שרק התורה מצווה אותו לשים אותו שם. אז מה ההורים ותומים? אומר הרמב"ן, לא היו מעשה אומן, ולא היה לאומנים ולא לקהל ישראל בהם מעשה, וגם לא נדבה כלל, אבל הם סוד מסור למשה מפי הגבורה, והוא כתבם בקדושה. כן, כותב הרמב"ן, והיו מעשה שמיים. לא יודע באמת למה הרמב"ן מתכוון. מצד אחד הרמב"ן כותב שמשה כנראה קיבל מה אמור להיות בפנים, מה אמור להיכתב, מה המשמעות של כל השמות הללו שכתובה, והרש"י מביא שמשה גם, הוא כתב אותם. הוא כתב אותם בקדושה, כיוון שזה שמות השם. אבל היו מעשה שמיים. זה לא ברור מה זה היו מעשה שמיים. לכאורה הוא כותב שמשה כתב אותם. אבל יכול להיות שהיה פה איזשהו שילוב של מעשה משה ומעשה שמיים. הוא לוקח הזכרים סתם. ובידיעה כמו וישכן מקדם יגדל את הקרובים. והנה משה לקח ההורים, כתב ההורים והתאומים, וניחם שם בחושן המשפט אחר שלביש את אהרון העופרת בחושן. כלומר, לפי הרמב"ן ודאי שההורים והתאומים זה לא היה בזה מצוות עשייה, לא היה בזה קדושה, ולכן אומר הרמב"ן זה גם לא חלק מהבגדים. כלומר, הבגדים, החושן הוא אחד מהבגדים, אבל ההורים והתאומים זה לא הבגדים, ולכן בבית שני שלא היה הורים ותאומים זה לא עיכב
מהעובדה שיש שמונה בגדים לכהן, כמו שזה לא תנאי, אלא שהמדרגת הקדושה, שבזכות האורים והתומים, שמות השם שהיו בחושן, אז זה מה שאפשר, כמו שכתוב, שלהאריר את דבריו ולתמם את דבריו, כלומר שעל ידי האורים והתומים, היה אפשר לשאול את הכהן מה לעשות, ואז על ידי השמות של שבטי ישראל, שהיה בהם את כל האותיות, את רוב האותיות, חוץ מתת, היה שם, חוץ מגימל ותת, אני חושב, היה את כל האותיות. מה? צדי גם לא? יצחק? היה גם את האבות שם, אני חושב. לא? כשעושים שבטי יד, ואברהם צדיק ויעקב, אז יש את הכל. כן. לא, אבל גימל? כן. מה? גל. אה, גל. תת? ושבטי יד. מה? שבטי יד. אה, כותבים שבטי יד? כן, שמעתי. כן, שעל ידי ההורים והתומים, זה מה שגרם לקדושה הזאת שיש בחושן, שיש שם את כל האותיות, שאז כאשר שואלים את הכהן, שואלים אותו במשפט ההורים והתומים, ואז הכהן יכול לענות, אבל זה היה בבית ראשון, בבית שני לא היה את האורים ותומים, אז ממילא גם כל המדרגה הזאת של החושן, של לשאול אותו, לא הייתה, אבל ודאי שהחושן עם השמות היו והיו, כיוון שזה תנאי לקשרות הבגדים. כן, יש לנו אחרי זה את ה... כמו שהתורה מפרטת את כל הבגדים, כן, ואחרי זה יש את הקורבנות. שהתורה מפרטת את הקורבנות, מתחילה, וזה הדבר שתעשה להם, לקדש אותם, לכהן לי. כלומר, אם דיברנו מקודם שצריך בגדים כדי שהכהן יחשב לכהן, ואצל כהן גדול, כמו שאמרנו, זה הרבה מעבר לכהונה של עבודה, זה כפרה, וזה על ידי זה שורה כבוד השם על המשכן, אבל צריך לעשות גם עבודה מיוחדת לקידוש. כלומר, צריך ללבוש בגדים כדי לקדש, ולקחת עליהם וללבשת את הארון, וללבשתם כותנות, כלומר חלק הכהנים וכנ"ל כל המקדש, על ידי העבודה הזאת הם משנים מעמד, שמקודם הכלים והכהנים הם היו מישראל, ועכשיו הם צריכים לקבל את המדרגה של הקדושה הזאת שלהם, וזה על ידי העבודה הזאת של ימי המילואים. ימי המילואים, המשמעות שלהם, שבעת ימי המילואים, שאז על ידי זה המקדש והכהנים עולים במעלה הזאת, מקבלים את המעמד שלהם, של ההתקדשות הזאת שלהם. כן, שזה העבודה המיוחדת הזאת. כן, ולכן התורה מפרטת, הם צריכים להתלבש בבגדים, את שמן המשחה, ואחרי זה, מקריבים את הקורבנות שהיו מורכבים מחטאת, מעולה ומשלמים. שזה שלושת הקורבנות, וכמו שהתורה מפרטת, שצריך לעשות שבעה ימים. ועשית לארון לבניו ככה כל אשר ציוויתי אותך, שבעת ימים תמלא את ידם. וכנה זה לגבי הכהנים, ולגבי המזבח והמקדש, שבעת ימים תכפר על המזבח, וקידשת אותו. ואז, אחרי השבעה ימים הללו, והיה מזבח קודש קודשים, כל הנוגע במזבח יקדש. כלומר, יש כאן עבודה שהיא עבודה חדשה, עבודה של, שעניינה איך להכיל את הקדושה על המקדש והמזבח ועל הכהנים. וזה נכון גם להמשך שהתורה כותבת בהמשך, ובגדי הקדוש אשר לארון יהיו לבניו אחריו למושכה בהם, ולמבל בם את ידיים, שבעת ימים ילבשם הכהן תחתיו עם בניו, אשר יבוא אל אוהל מועד לשרת בקודש. כלומר, יש כהן מרובה בבגדים. הגמרא מפרטת שיש כהן מרובה בבגדים, ויש כהן שהוא משוח בשמן המשחה. כלומר, יש, בשביל שהכהן, למנות כהן בהמשך, זה גם תלוי בלבישת בגדי הכהונה. כלומר, כשאנחנו רואים
הבגדים הם לא רק אלו שמאפשרים את ה, את ה, את ה, כמו שאמרנו לכבוד ולתפארת, הם גם הופכים גם כהן רגיל, מכהן רגיל לכהן, לכהן גדול, שזה שני, על ידי לבישת הבגדים. כלומר, אנחנו מבינים פה שהבגדים, אולי זה כמו כל המקדש, כמו שאנחנו מבינים שכל המשמעות של המקדש היא שכל כולו הוא איך לקדש את כל המציאות החומרית, מה שדיברנו בשבוע שעבר, המשמעות של שכינה היא שהקדושה היא לא רק בדברים שמוכוונים לעבודת השם, שזה מצוות, אלא כל ההוויה, אפילו ההוויה הרגילה, היא גם נהיית קודש, כהנים אוכלים ובעלים מתכפרים, האכילה והשתייה וכל ההוויה נהיית קודש. אז גם אנחנו מבינים פה שהמעמד של הבגדים, שלכאורה, כשאנחנו אומרים פרשת בראשית, כל הבגדים זה רק איזשהו ביטוי לחסות ערווה לאחר חטאו של אדם הראשון, אבל פה אנחנו רואים שהבגדים האלה של הכהנים ושל הכהן הגדול הם במעמד של קדושה, הם מעמד של, הם מכילים את הקדושה, הם אחרי זה כמו שאמרנו מחפרים, הם מאפשרים את כבוד השם שישרה על, על המקדש לכבוד ולתפארת, ולכן זה נותן משמעות של קדושה לפעולות החומריות, שהביטוי של זה פה זה על ידי הבגדים. כן, אבי, יש פה ביטוי, תמלא את ידם אל המילואים. הימים האלה נקראים שבעת ימי המילואים. רש"י כותב על המילואים. רש"י כותב, אל מילואים הוא שלמים, לשון שלמות שהוא שלם בכל. מגיד הכתוב שהמילואים שלמים, שמסינים שלום למזבח ולעובד עבודה לבעלים. רש"י מתייחס פה יותר לנושא של הקורבן השלמים, אל מילואים שהוא שלום, אבל אל מילואים זה ביטוי אולי למלא, ביטוי שמלא. הרמב"ן מתייחס לזה לא רק לשלמים בפרט, אלא ל... אלא לעבודה הזאת שהם עושים. ירמוז להם כי בזכות זה יהיו נבחרים לעבוד עבודת השם במשכן. הוא מדבר על להימלא את ידם. כמו שאמר בעת ההבדיל השם את שבט הלוי. כי אין עבודת ישראל להקדוש ברוך הוא שלמה, אלא בבית המקדש. זה קשור למה שדיברנו בשבוע שעבר. כלומר, עם ישראל, שעניינו לעבוד את השם, גם אם הוא כבר קיבל תורה, ומה שדיברנו, משפטים ומצוות, אבל השלמות של העבודה היא רק בבית המקדש. ולכן אל המילואים. המילואים זה ביטוי לשלמות. כלומר, שרק על ידי בית המקדש והכהנים שמתקדשים, אז יש את השלמות של הכהנים שלמלא את ידם, ושל כל ישראל בכלל, שזה על ידי, זה המילואים של אחרי שהקריבו חטאת ועולה, אז הקורבן האחרון אל המילואים, זה ביטוי לשלמות הזאת. טוב, אולי נגיד עוד איזה רעיון קצר לשבת זכור. כן, מצוות, המצווה הזאת היא של זכור את אשר עשה לך עמלק, היא מצווה באמת לא פשוטה, מצווה אפילו קשה. כן, שהקדוש ברוך הוא מצווה להרוג, למחות את זכר עמלק. כאשר למחות את זכר עמלק, זה כמו שאנחנו קוראים בהפטרה,
ששמואל אומר ל, ל, לשאול, שזה כולל הכל. לך והקית את עמלק, ואחרונתם את כל אשר לו, ולא תחמול עליו, ומתה מאיש עד אישה, מעולל ועד יונק, משור ועצם, מגמל ועד חמור. כלומר, זה התרגום של תמחרת זכר עמלק, שלא ייווצר לעמלק שום דבר, שום דבר לא מאנשים, ולא אפילו מממון, מכלום. זה משהו מאוד קיצוני, מאוד חריג, מאוד גם דורש כביכול מאוד התנהלות אכזרית, וגם מצד שני, בדרך כלל במלחמות יש מה שנקרא שלל, כביכול לוקחים שלל, שזה לכאורה מותר, פה אסור, יש מצווה וחיוב להשמיד הכל. כן, ושאול כשהוא השאיר את הקבצים, את הכבשים, אז הוא אומר לשמואל, שהעם לקח מצאן ובקר לזבוח להשם אלוקיך. לא לקחו את זה סתם בשביל עצמם, לקחו את זה לשם שמיים, לקחו את זה בשביל לזבוח להשם קורבנות, עשו את זה לשם מצווה. כן, אבל חז"ל אומרים שגם המצווה עצמה הייתה קשה לשאול להרוג. כן, חז"ל אומרים שבגמרא במסכת יומא בדף כ"ב, שכתוב ששאול הלך וירב בנחל. אז מה זה בירב בנחל שכתוב על שאול? אמר רבי מני, על עסקי נחל. כלומר, כששאול הלך לקיים את מצוות שמואל, אז הוא ערער ערעורים על הנחל, על איזה נחל, בשעה שאמר לקדוש ברוך הוא לשאול על ידי שמואל, לך והקית את עמלק, אמר, ומה נפש אחת אמרה תורה, ועגלה ערופה, כל הנפשות הללו על אחת כמה וכמה. ואם אדם חטא, בהמה מחטא, ואם גדולים חטאו, קטנים חטאו. כלומר, הנחל פה זה כנגד, הנחל כנגד עגלה ערופה, שיש מצווה להוריד לנחל איתן, בעגלה ערופה. כביכול שאול עשה למדנות. אם הקדוש ברוך הוא חס על נפש של מישהו שנהרג, ובשביל זה עושים עגלה ערופה, ועושים בלגן כזה גדול שמביאים את כל העיר, מביאים מסנהדרין, מביאים, עושים אירוע כזה גדול, והכל זה בגלל נפש אחת. כל הנפשות הללו שעכשיו הולכים להרוג אותם, על אחת כמה וכמה, שלכאורה זה בעיה, איך אפשר לעשות את זה? אם אדם חטא, גם אם נגיד שיש מישהו מעמלק שחטא, שהוא היה אכזרי, שהוא הרג, אבל למה צריך להרוג את הבהמות? אם גדולים חטאו, קטנים חטאו, נשים חטאו, זקנים חטאו. כן, שאול עשה חשבונות שלכאורה זה חשבונות, כביכול מצד ההיגיון האנושי, זה חשבונות נכונים. אז באמת, להגיע למסקנה כזאת של, שכאילו, הדין של עמלק, כי מכור ימחה את זכר עמלק, וזכור, והיה בניח לך שם, תמחה את זכר עמלק, עם היישום של זה, של מה ששמואל אומר לשאול, זה אכן רק הקדוש ברוך הוא יכול לצוות דבר כזה. מצד ההיגיון של בני אדם, זה נכון, אבל הקדוש ברוך הוא, שהוא בורא העולם, והוא בורא הנשמות, והוא יודע בסדר העולמי מה המשמעויות של כל נשמות ונשמות, ומה התפקידים של כל עם ועם, הוא, הקדוש ברוך הוא, שהוא גם מצד אחד גם רחמן, והוא יודע ברחמיו על כל מעשיו, והוא
בראייה הפנימית שלו, בתפקיד העולמי שלו, הוא רואה מעומק דעתו, עומק של תמים דעות של הקדוש ברוך הוא, הוא רואה שאכן העמלק זה עם כזה שאכן תפקידו, הייעוד שלו זה למחות את זרו. למחות את זרו זה פעולה שלא רק שהיא לא פעולה שלילית, אלא היא פעולה חיובית, היא פעולה של קדושה. אבל זה הקדוש ברוך הוא יכול לומר. ולכן כדי לקיים את המצווה הזאת צריך שהאדם יבטל את דעתו שלו עצמו עם כל הגיונו ומוסרו, ולבטל את דעתו לדעת הקדוש ברוך הוא, שפה זה צובה על ידי נביאו, על ידי שמואל. זה ביטול, של ביטול הדעת, ביטול המחשבות שמה שהקדוש ברוך הוא אמר זה הדבר הנכון. מה ששמואל אומר לו, הנה שמוע מזבח טוב, להקשיב מחלב אילים. כלומר, הקדוש ברוך הוא לא רוצה, אתה רוצה להביא קורבנות, תחף את השם בעולות וזבחים. הקדוש ברוך הוא רוצה מישהו שיקריב לו קורבנות, הקדוש ברוך הוא רוצה שיעשו את רצונו, וזה רצונו שהוא רצה ממך. זה באופן כללי, זה רצונו שרצה ממך, אבל באופן מעשי, כמו שאמרנו, למחות את זרו של המלאק, אכן דרוש להיות מציאות כזאת של מלך ושל עם, שכל עניינו זה לשמוע את דבר השם, לבטל את דעתו מול דבר השם. כן, ולכן הגמרא ביום אומרת, יצא בת קול ואמרה, אל תהי צדיק הרבה. כששאול עשה את החשבונות הללו, יש במדרש אמנם שאומרים שמי שעשה את החשבונות הללו זה לא בדיוק של שאול, אלא דואג, דואג האדומי, שהוא היה שר הצבא, הוא היה אולי ראש הסנהדרין, יש כמה דברים, הוא זה שבעצם אמר לשאול את החשבונות הללו, ושאול ציטט את מה שדואג אמר לו. אבל בין אם זה היה שאול, בין אם זה היה דואג, יצא בת קול ואמרה, אל תהי צדיק הרבה. אתה חושב שאתה צדיק יותר מהקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא שהוא בורא העולם, הוא בורא הנפשות, הוא רחמיו על כל מעשיו, הוא ציווה עכשיו שאת העם הזה להשמיד אותו. הוא אמר שאת העם הזה צריכים למחות את שמו. ולא רק שצריכים למחות את שמו, אלא מחיית שמו היא תנאי, כמו שאנחנו יודעים ששלוש מצוות נתבו ישראל בכניסתם לארץ, למנות מלך, להחריד זרעו של עמלק ולבנות את בית הבחירה. כלומר שמחיית עמלק היא נצרכת כדי שהעולם ועם ישראל יוכל לממש את השלב השלם שלו, שזה בעניין בית המקדש. כן, חז"ל גם אומרים, וזה המשך הגמרא, שבעקבות זאת ששאול לא דואג, עשו את החשבונות הללו וכביכול ייחסו לעצמם שהם צדיקים יותר מהקדוש ברוך הוא, יותר משמואל, יותר מהקדוש ברוך הוא, כביכול. ובשעה שאמר לו שאול לדואג, סוב אתה הופגע בכהנים, יצא בת קול ואמרה לו, אל תרשע הרבה. כלומר, לאחר מכן שאול שריחם ועשה חשבונות של רחמנות על עמלק של נפשות ושל בהמות מחתו ושל קטנים מחתו, אבל אחרי זה, כאשר שאול חשב שכהני נוב הם תומכים בדוד והם נחשבים כביכול מורד במלכות, אז שאול ציווה לדואג, חז"ל מפרטים פה שזה היה דואג, אמר לו סוב אתה ופוגע בכהנים, כמו ששאול רצה שיהרגו את כל הכהנים, ושם באמת הוא הרג את כולם, את הכהנים הגדולים ואת הקטנים, את כולם הוא הרג, לא השאיר אף אחד ממשפחת הכהנים, משפחת האחימלך, חוץ מאותו אחד שברח לדוד. ואז יצא בת קול ואמרה, אל תרשע הרבה. כן, חז"ל אפילו אומרים משהו הרבה יותר חריף, על פי הגמרא הזאת, שזה גרר את זה. כל המרחם על האכזרים, סופו מתאכזר על הרחמנים. כלומר, זה משפט מאוד חריף. זה משפט כביכול אומר, זה לא רק כאילו שאין לך מידות מתוקנות, שפה אתה מרחם יותר מדי, פה אתה מתאכזר יותר מדי. חז"ל אומרים שכאילו זה יגרור את זה. מי שמרחם על האכזרים, סופו מתאכזר על הרחמנים. אבל באמת למה זה? למה מי שמרחם על האכזרים לא נגיד שבעצם הוא רחמן, אז הוא ירחם על כולם? למה מי שמרחם על האכזרים סופו יתאכזר על הרחמנים?
זה מחייב, זה מחייב את זה. אבל יכול להיות שאולי כן. כמו מי שמרחם על אכזרים, רחמנות, זה איזשהו ביטוי ליחס חיובי למישהו מסוים. רחמנות כמו אהבה, זה יחס חיובי, והאכזריות מבטאת ניכור, מבטאת ריחוק מהאדם השני. כן, מי שמרחם על האכזרים, אז בזה הוא מגלה בנפשו, הוא אפילו גם אפילו גורם לנפשו, שנפשו יהיה לה איזשהו חיבור עם האכזרים, כיוון שהוא מרחם עליהם, הוא מרחם עליהם, הוא משאיר אותם בחיים, הוא מבין את עניינם, הוא כביכול מגלה כלפיהם יחס חיובי, יחס טוב, הוא מבין את המניעים שלהם, הוא מבין את המצב שלהם, הוא חושב כרגע בטווח הקרוב. הרחמנות הזאת שהיא ביטוי לאיזשהו קישור, איזשהו משהו כזה, היא גורמת לכך אולי שהאכזריות שנמצאת אצל האכזרים, היא על ידי זה שהוא מרחם עליהם, היא קצת עוברת אליו, היא קצת נדבקת בו. כלומר שזה שהוא מרחם עליהם והוא מתקשר עליהם, זה גם גורם בכך שהאכזריות הזאת היא קצת עוברת אליו. ואז מהרחמנות הזאת שלא עליהם, זה גורם בכך שהאכזריות של האכזרים עוברת אליו, ואז זה גורם בכך שאחרי זה הוא מתאכזר על הרחמנים, כיוון שהוא עכשיו קיבל על ידי הרחמנות הזאת אכזריות שנמצאת אצל האכזרים, אצל המלאכים, ועכשיו הוא מתנהג לרחמנים באכזריות שהאכזרים מתנהגים. ולכן חז"ל מתארים שדואג בציוויו של שאול, עשה ללא ביר הכהנים את מה שהוא היה צריך לעשות לעמלק שהוא לא עשה, של להרוג את כל הגדולים ואת הקטנים, והוא עשה את זה בנו ביר הכהנים. כלומר, הוא התנהג באותה אכזריות של עמלקים. כן, אז זה רואים פה משהו קיצוני כזה, שכאשר יש, שהדרך הנכונה שצריכים להתנהג עם אכזריים, שהאכזריים המושלמים כביכול, שיא האכזריות שבעולם, חז"ל מתארים שזה עמלק, ובגלל הנפש האכזרית שלהם, הנפש הזאת, הנפש שלהם שהיא שונאת את ישראל, היא שונאת את הקדוש ברוך הוא, היא עושה הכל כנגד הקדוש ברוך הוא, לכן דינם הוא להימחות מן העולם. כן, לאכזרים כאלה, הדרך הנכונה אצלם, הדרך המוסרית אצלם, היא להתאכזר. הדרך הנכונה בעולם המוסרית היא לאכזרים להתאכזר ולרחמנים לרחם. ולכן מי שמרחם על האכזרים, זה לא שכאילו שהוא מגלה רוחב לב, מגלה איזשהו עילוי נפשי, על ידי איזשהו הרחמנות שלו מגיעה אפילו עד כדי כך שהוא מרחם על האכזרים, על ידי זה כאילו הוא עושה דבר לא מוסרי, כיוון שדווקא המוסריות היא של האכזרים צריכים להתאכזר. כן, אנחנו רואים את זה אחרי זה אצל שמואל, ואחרי זה גם אצל אסתר. ששמואל חז"ל מתארים תיאור מאוד אפילו מזעזע קצת, שחז"ל אומרים ש וישסף שמואל את אגג לפני השם בגלגל. מה זה וישסף? לפני השם. כן, חז"ל מתארים שהוא הרג אותו בצורה אכזרית אפילו. את ששמואל, הנביא, שכל מציאותו היא במקדש, הוא אפילו לא יוצא להילחם, הוא מתפלל בשביל ישראל, הוא לא יצא למלחמה, גם בעמלק הוא לא יצא להילחם, הוא איש שהוא נמצא בקודש כל הזמן. שמואל העדין הזה, הצדיק הזה, הקדוש הזה, שכל כולו שכינה ועדינות ורוחניות, הוא עכשיו הולך ומשסף, הורג את הגג בצורה מאוד אכזרית. כן, אז זה ביטוי לכך שאם זה, אם לכן זה ככה, זה ביטוי ששמואל, כמו שאמרנו, הצדיק, העדין, הוא מתייחס לפעולה הזאת כפעולה שעניינה זה לא רק ציווי דבר השם, אלא עניינה בעצם ביטוי דווקא למוסריות, לקדושה, והשתף לפני השם. הוא לא עשה את זה מתוך איזה שהם רק מניעים של נקמה ושל אכזריות, אלא מתוך מניעים שזה חלק מעבודת הקודש, היא על ידי זה שהוא הורג את הגג, ועל ידי זה הוא מתקל את העולם, מזכך את העולם ממציאות כזאת של, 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 של הגג, של מלך המלך, של המלך שעניינו איך
להרבות קלקול וטומאה בעולם. וכנ"ל אחרי זה אסתר, שהיא לא הסתפקה רק במה שהיה ביום הראשון של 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 המלחמה של י"ד של י"ג, שהיהודים נלחמו ביניהם, היא מבקשת יום נוסף כדי בשושן, כדי להרוג את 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 האויבים, ואת עשרת בני המן לתלוע על העץ. כן, אסתר היא גם כן, אסתר שהיא גם כן לפי חז"ל היא עדינה, היא ענווה, היא אישה, היא צנועה, היא בת ישראל כשרה, אבל פה היא עושה פעולה דרסטית חזקה כדי להרוג את האויבים, שזה בעצם האכזריות הזאת, הפעולה הזאת החריפה, לשמוע בדבר השם, היא לא רק, כמו שאמרנו, רק מילוי רצון השם, ביטול לדעת השם, אלא היא בעצמה פעולה של של מוסריות, של זיכוך, ולא פעולה של שמצד החיצוני שלה שהיא אכזריות. יכול להיות פעולה שמצד החיצוני היא אכזריות, אבל בעוד אופן אמיתי היא פעולה שעניינה פעולה רוחנית עדינה של קדושה. טוב, שנזכה בעזרת השם להידבק, לעשות את דבר השם כמו שהשם מצווה אותנו, שנזכה שהעולם יזדקך ויתקן מכל אויבה ושונאיו, שנזכה כמו שהתורה מסתערת לנו שהקדוש ברוך הוא ימחה את זכר עמלק, ואנחנו מצויים למחות את זכר עמלק, שנזכה אכן לקיים את הדברים הללו בצורה שלמה, ולא נעשה אותם בצורה לא מלאה, ועל ידי זה נזכה בעזרת השם, כמו שאמרנו, שנזכה לבניין בית המקדש ולהשראת השכינה בתוכנו.